למה זה קורה? באפצ'י, גמר את העולם. בשיעול אחד, גמר את העולם. אל תגיד, טוב, זה רק וירוס, זה יעבור. לא, זה הווירוס מת השם. אל תגיד, טוב, עכשיו ראיתי משהו, מה עשתה? אין סתם ראיתי. אין סתם שמעתי. אין סתם קרה לי. אין סתם המתנו. יש לו זה סיבה. יש לקדוש ברוך הוא סיבה. מי שפותח את העיניים מבין דבר אחד. מה שקורה כאן היום, זו המידה היחידה שלא בטלה בעולם. כל המידות בעולם בטלו, מלבד מידה אחת, והיא מידה כנגד מידה. מה השם עשה? אני ביקשתי? צחקתם עליי? עכשיו אני אסגור לכם. עכשיו אני אצחק. צעקו די להדתה. מספיק עם ההדתה. פה יותר לא תהיה הדתה. אין יותר הדתה. אתה צריך לשים איזה סטופ. צריך להבין שאנחנו נמצאים במלחמה. אנחנו לא ניתן לבצע הפרדה בבית ספר. לא ניתן. ויש לנו זכות לנהל את החיים שלנו בצורה שאנחנו חושבים שזה נכון. מפגינים שמגיעים לכאן כבר בשבוע השני ברציפות כדי למחות נגד הכפייה הדתית. הם אומרים לנו, מה הקדוש ברוך הוא עשה? היום מפרידים אותנו. אלה שביקשו מאיתנו די לעשות הפרדה מגדרית, הפרידו אותנו עם גדר. עוד שנייה תהיה גדר מחוץ לשער, מחוץ לבית, מחוץ לעיר, מחוץ... היום יש גדר כבר בשדה התעופה, אין לאן לצאת, אין לאן לנסוע. יום מנוחת השם, האפיפיור, האפיפיור אומר לך, יום מנוחת השם, יום תודה לאל, היום שלי, ששת ימים, תעבוד, תעבוד, תפרנס את המשפחה בכבוד, תלמד תורה, תהיה, אבל ביום השביעי שבת והיא נפש. וביום הזה כפרתם, ביום הלאים הזה צעקתם, על היום הזה התחרפנתם, ביום הזה, דקרתם. אומר את הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אדאג שכולכם, תשבו בבית בשבת. אני אסגור לכם את השבת, אני אסגור לכם גם את כל השבוע. כל מה שהתנגדו, שקיים בתורת ישראל, בדת משה וישראל, כל מה שהתנגדו שיתקיים, היום הם אומרים בפה, תקיימו את זה. איך לא לראות את הקדוש ברוך הוא? אני אומר לך, זה... אתה רואה חילונים מתנהגים כמו דתיים, אתה בא... אתה רואה מישהי מעבודה בא לחוס את היד, הוא אומר לה, אני שומר נגיעה. בחר במרץ, שומר נגיעה. שתבר שם עולד! אמר השם, תורתי לכם, נתתי לכם הלכה לקיים. וזו הייתה הדתה. היום השתבח שמו משרד הבריאות. מצווה אותנו לקיים אותה, וזו חובה. אומר הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה. איזה בושה שאנחנו עכשיו כביכול מקיימים ציווי בשר ודם ולא קיימנו את ציווי מלך העולם. ואם לא נתעורר מזה ונבין ותיגמר המגפה, המחלה, הדבר הזה, קורונה, אנשים יחזרו לסורם. עכשיו הנה עוד מחלה שעברה, עוד וירוס קטלני שנגמר. יש להם טעות גדולה, כי זו רק הכנה למה שהולך להיות בעתיד. השם רוצה שנפחד ממה שהוא מראה לגויים, שלא יבוא עלינו. לא שניכנס לפחדים, רק שניכנס לפחד שאם נתנהג כמוהם, אנחנו נחווה ונרגיש ונעבור את מה שהם מרגישים. אין הקדוש ברוך הוא מביא פורענות אל העולם, אלא בשביל ישראל. כשאני מביא להם מכה, זה רגע לפני שאתם מקבלים. כשאני מביא להם איזה מחלה, זה רגע לפני שאני מביא את זה אצלכם. כל מה שאני עושה, זה אני שם את כל המכות על הסובבים, לפני שאני מסובב את זה עליכם. כי אתם לא תהיו דומים לגויים.
איך אומרת הגמרא? עם ישראל, עם סגולה, שונה מכל העמים, והבדלתי אתכם מן כל העמים, והייתם לי עם קודש. אתם לא רוצים להיות מובדלים? רוצים להיות כמו הגויים? לא הקשבתם? נזכור לכם. איך? That's it. אם לא נבין מזה עכשיו מה השם רוצה מעמך, זה הסוף של כולם. עכשיו אנחנו עוד יש לנו את השעיה של הזמן לתקן. אבל שיבוא הנגיף, הדבר, איך שאומר הרד"ק, בפתאומיות אנשים נוחו. פתאום יפלו. ככה כותב הרד"ק. יבוא דבר לעולם, שאיכשהו ייכנס בתוך האדם, לא יהיה לו זמן. פתאום יפול. אם הוא ייכנס לך לגוף, אתה 10-20 שניות, אתה, התגדל והתקדש שמר הבא. הקדוש ברוך הוא ינקה את העולם. אם עכשיו לא נבין, חבל. זה, last chance. זו הזדמנות אחרונה. ואנחנו מברכים ברוך המבדיל בין קודש לחול. עם מבדיל בין קודש לחול. עלינו נאמר. בין ישראל לגויים. עכשיו, תעשו את מה שאני אומר. Just do it.